Gelsin mal lieber Twitter, wie Schmidt. Ich habe vorhin mal gesagt, dass ich schon wieder die Fortnite בשנה היום, שהעונה 5 של חלק אחד של פורטנייט, יצא בדיוק לפני 5 שנים. שימו לב, יש עכשיו הרבה דיבורים, הרבה עדפות, שהעונה הבאה הולך להיות בנושא של זירו פוינט. אז אתם רוצים לדעת סוף? כנסו לשאר את הדיסקורד, שוב בטיוב.